איי, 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 מוריי ורבותיי, תראו מה זה עם ישראל מחכה לדבר השם. המצווה הזאת של שמחת חג, כל היום מתקשרים פקסים, פקסים אליה לא מפסיק לעבוד, הטלפונים, אנשים רוצים לשמוח, זה קשה, קשה, כל מיני רעיונות יצירתיים, אני כל היום, אני בעצמי לא הפסקתי להספק את המצווה, אני כל היום מחכה את ה... לעשות עוד קרחץ, עוד קרחץ פה, והנה, הנה מתקשרים, אתם רואים פה ברגע? הנה, לא מוכר. כמה חיזוק שלום, איך אפשר לעזור? כן? איפה אתה? וואה, בית הרפואה? איי, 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 כן, נו, ומה? אה, בסדר, תצאו משעת. תראה, לשמוח לא... מה השאלה? גז צחוק? מה זה גז צחוק? מה זה כמו שמקטה בכאן, נו, ומה? לא, תשכח מזה, עזוב, עזוב, עדיף לך לעשות משלך, תמציא איזה שמחה קטנה, תעשה בשיעורים קטנים, תעשה פעמיים ביום. אני אומר, הגז, מה זה, אסדות? מה זה גז צחוק הזה? אני לא מכיר... אני אומר, כל הדברים האלה שיר בצד, לא צריך דברים בחוץ, לא צריך. בסדר. מה זה? לאישה, נו, היא לא שמחה, והיא לא שמחה בזה שהיא לא שמחה, לפעמים הם שמחים בזה שהם לא... לא. היי, הבנתי. סגולה, כבר, אני אומר, חילקתי סגולות כל היום, אני לא יודע מה להציע לך. היי, יש לי פה עוד אחד, קיבלתי אחד באנגליש דווקא, תקשיב, תרשום. M. M כמו מלכות, כן, M, יופי, M-A, G, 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 כמו גט, N, U, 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 אולקוס, כן, ו-M, מגנום, בדיוק מגנום, זה יוצא מגנום. אני לא מכיר את זה, אבל אומרים שזה עובד, חבל, אז מה, דווקא אלה שלא אוהבים את הבוסו והיין, זה היה חבל, זה בבית מרקחת, בכל מקום אפשר למצוא את זה עכשיו. ממש זה עובד, חבל הזמן. אבל לקנות מהקטנים, לא מהגדולים. אם אתה קונה מהגדולים, אז שיעשו את הכבוד דווקא בשלוש ביסים הראשונים, כי אחרי זה כבר זה... שוקובור, שוקונוגה, לא משנה, נוגעת, הכל, כן, משהו, בסדר. אומן, אומן, בשורות טובות, הרבה שמחה. תראו מה זה, איי, איי, בתוך הביס רפואה, איי, איי. נו, יש פה שאלות, גיו שאלות. הנה, שאלה נפוצה. לא, זה כתב של, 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 של כל המועד. אימוג'ים, האם אימוג'ים? לא, אימוג'ים אסור, אסור. אימוג'ים זה שטויות, זה רק לוחסים לכפתור, זה לא אמיתי. מה זה בו? סרטונים. אני לא מכיר את זה, אבל מי שרוצה לעשות סרטונים, שידאג שזה מאנשים קשיירים קודם כל, ושלא כל היום יהיה בתוך הפרצוף עם הדבר הזה, עם הצלם הזה. שיצחק קצת, ישים את זה בצד. כן, בסדר. מה עוד? או, הנה, מתקשרת. לא הספקתי כבר, לא, אלו, אלו, אלו. קו החיז... לא שומע... אלו, תדבר בדיבורי... לא שומע... נו... אתם לא שומעים כלום, איפה... תדבר בקול, אני לא שומע, יש מלא רעש שם מסביב, נו... איפה אתה? בכביש 6, וואה... מה זה? הפקק? וואי, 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 כמה זמן אתם בפקק? שעה וחצי, אוי, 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 אוי... אני שומע, כן? כמה ילדים? 7 ילדים, וואי... וואי, קשה, קשה... אתה לא יכול לחנות בצד אולי, לעצור שנייה, לעשות צד... מה אתה אומר? וואה, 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 לא יודע מה יכול לעזור לך, מגנום לא יעזור פה, זה יטפטף שם כל הטפטוף. לא יודע מה להגיד לך, תשמע, אני אומר ככה, אולי תעשה את זה, קחו מזה תחילה, תראה, מה אתה נושא, איזה אוטו? נו, איך סוברו, זה מצוין, סוברו, היום, איך מתניעים סוברו ישנה? אתה מתניע בירידה. אז תיתן לה קרחץ, אתה ואשתך באוטו, תעשו קרחץ גדול מאוד מאוד, ככה תעשו אוי אוי אוי, ובתוך האוי הזה, זה כמו סטארטר. אתה עושה אוי, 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 אוי. הנה, אני כבר שומע, אתה צוחק. אוי, אוי, תמשיך, תמשיך, כן. מה זה? מה זה, סירן? מה, אתה בלי דיבורי? שתהיה בריא. השם מברך אותך, כל טוב. יאוי.